אוקיי, בוקר טוב לכולם, פסטיבל אושו, יום שבת, איזה כיף שאתם פה, ושלא טעיתם בסדנה, אני לא צריך. לרגע היה לי מחשבה, אולי אתם במקום הלא נכון. כן, אז באנו לדבר על מיינדפולנס, שאלה אותי איזה מישהי בארוחת בוקר, אמרה לי, לא עובדים קשה בסדנה הזאת, אני רוצה לנוח. אני לא יודע אם היא פה, ביאתי נחה בחדר. הנה היא, בבקשה, אז היא כאן. באה לנוח, היא משעונה על הקיר, אבל עבדתי עליה, אנחנו כן עובדים פה. כן, תראו, כשבאים אליי, כשאתה בא למישהו שחווה חוויה לא פשוטה, נגיד מישהו שאיבד ילד, בוא ניקח את החוויה הכי קשה, מה אתה אומר לו? אתה יכול להגיד לו, מחר יהיה סבבה? מעניין אותו מחר. אתה יכול להגיד לו, פעם היה טוב, פעם היה טוב, רק מדליק אותו, נכון? מה אתה יכול להגיד לבן אדם כזה? מה אתה יכול להגיד לו? הדבר היחיד שאתה יכול להגיד אותו, להגיד לו, זה לקחת אותו יותר קרוב לרגע הזה. נכון? אתה יכול להגיד לו, איך התה? יכול להגיד לך, התה לא רע. ואז הוא נזכר שיש לו מיני בעיות, אבל כשלקחת אותו קרוב לרגע הזה, נכון? פתאום הכל בסדר. כי ברגע הזה יש רק את התה ואת אותי. אין שום דבר אחר, חוץ מברגע הזה. אני רואה את אחד, אני הייתי הרבה שנים אצל אושו בפונה, ואחת ההרצאות שלו שאני אוהב, אז מראיין אותו איזה מראיין, והוא אומר לו, אבל מה לגבי המחר? אתה לא מדבר על הרגע הזה, הוא אומר לו, אין מחר, המחר לא קיים, יש רק את הרגע הזה. עכשיו, זה נשמע פרזה, מה אין מחר? מחר אנחנו חוזרים לעבודה, לבעל, לאישה, לתיקונים. מה אין מחר? מה אין מחר? איזה שטויות האלה אין מחר, כאילו? ברור שיש מחר, וגם נולדתי בבאר שבע, גדלתי בבאר שבע, יש גם את זה, נכון? זה קצת יותר סיפור, זה יודע, אנחנו מדבר על זה, אבל יש מחר, לא? אבל אנחנו מדברים על משהו אחר, אנחנו מדברים על איזשהו מחר פסיכולוגי, כן? איזה מחר פסיכולוגי. המחשבה שלנו על מחר היא רק מחשבה, יכול מחר להתרסק פה משהו, זה רק מחשבה. כרגע אנחנו, האמת היחידה זה שאנחנו כאן בחדר הזה, זה האמת היחידה כרגע, כן? מבחינה פסיכולוגית זה מאוד חשוב. אז כשאנשים באים אליי, או כשאני הולך לתת הקצאות לאנשים שמתמודדים למשל עם מחלת הסרטן, אז איך הגעתי להרצאות האלה? באה אליי בחורה נורא נחמדה, באחד הפסטיבלים, דווקא עשינו 7 דקות בגן עדן, בחגיגות איזה, פעם אמרה לי, תקשיב, אני רוצה להתייעץ איתך. אני מתמודד עם מחלת הסרטן, וגם המצב שלי הוא כזה שכבר לא מטפלים בי, כאילו, כי מרוב שאני, תראה, במחלת הסרטן, אלה שהכל נראה, שלא עוברים טיפולים ונראים סבבה, מצבם יותר גרוע, כי בעצם לא החליטו לא לטפל בהם. אז אמרה לי, אני במצב כזה, ויש לי ילדה קטנה, וכשאני חווה את הילדה שלי, אני אומרת לעצמי, עוד מעט לא תהיה לה אימא, ואני לא יכולה אפילו ליהנות מהחיבוק, אז מה לעשות? אז וכך התחיל הרומן שלי עם הנשים שהתמודדות עם מחלת הסרטן, והלכתי לעצור בכל מיני מקומות. אז מה אומרים לה? אומרים לה, הרגע הזה, האם את יכולה לחזור רגע לרגע הזה? הרגע הזה יש חיבוק עם הילדה, נכון? עכשיו זה מחשבה. אבל המחשבה היא מבוססת עובדות, נכון? יש עובדות, הייתה אצל הרופא, נכון? יש עובדות. בעל הבית שאני צריך לשלם לו ביום שני, נכון? יש עובדות. אבל זה רק מבוסס עובדות, נכון? אבל הרגע הזה היא מחבקת את הילדה וזה אחלה רגע. דרך אגב, מי כתב לנו שאנחנו הולכים לחיות מלא שנים? איפה כתוב? לא יודע, אנחנו מתנהגים כאילו, וואו, יש לנו כל החיים, ובכלל שעמם, איך ממלא את הזמן מראש שלנו. נכון, יש לנו אין סוף זמן. בואו למחלקה ג' לבית החולים, בואו לאיפה שיש אנשים שעוד מעט מתים, תראו שאין כל כך זמן, פשוט פה מחביאים את החולים ואת המוות בחברה שלנו. אין לנו זמן, כן? אז מה, לא שומעים מה? להגביר? להגביר. ועכשיו? עכשיו? ועכשיו? בסדר? יופי. אוקיי. אז כשאנשים באים לעשות איתי מיינדפולנס, אני אזמין אותך גם אצלי על הגג בתל אביב, שאני עושה 3 פעמים בשבוע, אז הם מתיישבים בשקט, אנחנו נעשה את התרגול, ואתם יושבים בשקט רגע, בדרך כלל אנשים מאמינים שהם רוצים להשתיק את המחשבות, אתם רוצים להרגיע, רוצים, בוא נשתיק, אז זה לא עובד ככה, אנחנו יודעים שאי אפשר להשתיק את המחשבות. אבל הם יושבים, שקט על הגג, מזג אוויר יפה, ואז הם אומרים, פתאום באה המחשבה.
איך דוד עזר אותי לפני 5 שנים? זה המחשבות שבו. זה נראה נורא חשוב. זה נראה מה זה. זה ממש חשוב הדבר הזה. למה הוא עזר אותי? מה זה אומר עליי, נכון? זה נראה פתאום מחשבה נורא חשובה. עכשיו, זה מאוד דומה לזה שאתה מנכ"ל של חברה, אתה יושב במשרד שלך, כל שנייה נכנס איזה עובד, אומר לך, עכשיו אנחנו נדון על זה וזה. אתה אומר לו, דוד, יש ישיבה על זה ביום שני, נכון? לא, עכשיו אני רוצה לדון על זה. אי אפשר לנהל ככה חברה. אבל המוח, המים ככה מתנהל. אני יושב הכל טוב, איך דוד עזב אותי לפני 5 שנים? מה זה קשור עכשיו? וזה נראה נורא חשוב, מיד אני מתחיל לחשוב על זה, נכון? כן, וזה מה זה אומר עליי, ואני מתחיל לצלול איזה משהו, ואני בסדר, איך אנחנו אומרים במיינדפולנס? אתה יושב הכל בסדר, פתאום אתה עולה איזה רכבת מחשבתית, יורד ממנה עוד רבע שעה מדוכא פחד, אתה לא מבין מה קרה לך, נכון? פתאום את נזכרת שאף אחד לא אוהב אותה, זה לא רק דוד, גם משה עזב אותה, ובכלל את לא ראויה לאהבה, ואימא שלה, וצוללת, צוללת, ומביאה מתונים, זאת, הנה, עולה אותי, הנה, כן, כזאת, אני נותניק ילדן, נכון, נכון, ומחר הגשרה, והכל בסדר, שם אזורה אחת, הכל נחמד, ציפורים, נהדר, איך הגענו לשם? איך הגענו לחנו לרכבת הזאת בכלל, ואיך ירדנו בתחנה באופקים עם הזוועה הזאת, איך זה קרה? נכון? אז במיינדפולנס אנחנו אומרים, שים לב. גם צולם ליוטיוב. אפה. במיינדפולנס אנחנו אומרים, איך יכול להיות שאנחנו עבדים של הדבר הזה? איך אנחנו עבדים של הדבר הזה? מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להחזיר לעצמנו איזשהו שליטה? השליטה זה אולי לא מילה טובה, אבל להחזיר את עצמנו לכאן, ואנחנו לא חייבים לרוץ אחרי הדברים. וזה קוראים לחזור ממחשבות טורדניות. עכשיו, רמן המעריש, אחד הגורים המפורסמים בהודו, מת מזמן, הוא אומר רוחניות, זה פסטיבל רוחני, נכון? בוא נגיד רוחני, אבל רוחני לפחות זה כן. הוא אומר להיות רוחני, זה רק דבר אחד, היכולת שלך לחזור ממחשבות טורדניות. עזוב אותי להעביר זקנות בכביש עכשיו. והיכולת שלך להתאפל במחשבות הטורדניות שלך. עכשיו, מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאנחנו אומרים, יש מחשבות חשובות, הן לא טורדניות, הן חשובות. אבל כשאני יושב פה עכשיו בשקט, מה חשוב? זה מחשבת חשובה. מה חשוב? אפילו, יו, לא שתיתי מספיק מים, כן? זה סתם מחשבה טורדנית חרדתית. לא נורא, לא תמות מצמא, לא קרה, שום דבר, נכון? כל מיני כאלה. עכשיו, כשזה אקסטרים, יש לי חברה שאני מבקר אותה כל שבוע במחלקה פסיכיאטרית בבית חולים. אצלה, זה קצת יותר מאיתנו. קצת, דרך אגב, לא צריך הרבה, צריך קצת. אצלה זה קצת יותר מאיתנו החרדה. היא כל הזמן מתעסקת בחרדה. לכן היא השפלה את עצמה בסוף, כי היא לא מסוגלת לעשות שום דבר. היא כל הזמן עסוקה במה יהיה. וכמובן שזה מפעיל לדברים פיזיים, היא נורא מאמינה. לדחותים היא מאמינה אפילו אותי פיזית, סימן שזה נכון. זה דרך אגב, גם אקסיומה שהיא לא נכונה בכלל. אם פתאום יש לי תחושה שאף אחד לא אוהב אותי לעולם וגם כואבת לי הבטן, זה לא מוכיח את נכונות הטענה. אם פתאום אני נזכרת שעם דוד היה הכי כיף בעולם, זה לא מוכיח, לא, סתם, זה מנגנון, זה לא מוכיח. עוצמת הרגש לא מוכיחה את נכונות הטענה. אצלנו, זה גם הקשה, זה גם זה, אז הכל נראה לנו נכון. אז עכשיו כל הדיון שלה זה איזה כדור עם המינון, עם הרופא או בסדר, אבל קודם זה היה משהו אחר. כל פעם איזה מה יהיה ואיך יהיה ומה יהיה ואיך יהיה, ואז כל פעם עסוקה בזה, והיא לא חיה את החיים. רק עסוקה בחרטות, אבל אנחנו קצת כאלה, זה לא כזה פער. קל מאוד זה, נגיע לשם וקל מאוד. זה אני הולך לשם, קל מאוד. אנחנו קצת כאלה, חיים ליד החיים. אז מה שבאנו לדבר היום, וקצת לתרגל, זה מה זה מיינדפולנס? מיינדפולנס זה אנחנו היינו רוצים לחיות את החיים יותר. לא להרגיש שאנחנו חיים ליד החיים, לחיות יותר, להיות יותר פרזנט, להיות יותר נוכחים. עכשיו, מה זה נוכחים? אז בואו ניקח דוגמה. אני עכשיו התקלחתי לפני שבאתי פה, כבר אני מצליח כמובן, אבל התקלחתי. כמה זמן אני הייתי במקלחת כשאני מתקלח? אתם אומרים, מה זמן? התקלחתי 7 דקות. לא. כמה זמן היית באמת במים, מרגיש את המים על הגוף? אולי 5 שניות, 10 שניות, נכון? כי מיד אתה מתקלח, נכון? אני לא יודע איך זה אתכם, אבל אני מניח שזה ככה. 10 שניות אני מתקלח, המים נעימים כאלה, ואז אני אומר, חביתה אני אוכל היום או את הפודינג שלהם, נכון? הפודינג הוא מלא בבננות מגלות כאלה, אני לא רוצה, אני רוצה חביתה, אבל חביתה היא, אני משתה ביצים, וזהו, אני לא במקרה אחת, אני בחדר אוכל בית, נכון? שם למטה אני קורא לו חדר אוכל בית.
אני כבר לא במקלחת. מזמן כבר לא, נכון? אני כבר לא מרגיש את המים על הגוף, אני לא מחובר לגוף שלי, אני לא מרגיש שום דבר, אני לא נוכח בחיים. אני במיינד שלי, אני בנטפליקס הפרטי שלי, בעצם. אין רע, אבל זה לראות טלוויזיה. זה לא כאן. זה לא להיות פרזנט. אז במה איפה אנחנו לומדים? להיות יותר פרזנט. עכשיו, למה אנחנו לא פרזנט? למה אנחנו לא כאן עכשיו? קודם כל יש נטייה, מה הייתו כזה? הוא אוהב לרוץ לעבר ולעתיד כל הזמן, להתעסק. בסדר, נדבר על זה. למה אנחנו לא פה? כי אנחנו רוצים שיהיה לנו נעים. ופה לא תמיד נעים. אז אנחנו לא רוצים להיות עם הלא נעים הזה. אנחנו מוכרים ללכת. אנחנו לא רוצים להיות כאן, נוכחים עם התחושות שהן לא תמיד נעימות. אז אנחנו מכים, ואז הכל נהיה קצת כהה. ואז כל האנשים באים רוצים רק ריגושים, ריגושים. מה, לא מספיק העץ בורח? זה לא מספיק מה להישבח? לא מספיק. אתמול עשינו בשבע דקות בגנן, מי היה אתמול אצלי? לא יפה, כן. גם הייתם עדים לדרמות ויופי, כן. רגע, ניתן לך להרוז בשקט. המצלם הייתי. כן, המצלם. המצלם בכל כדור. כן. אוקיי. באתי את זה, רוב הרפאה. כן. אז אנחנו מדברים על להיות יותר נוכחים כאן ועכשיו, ושאנחנו לא רוצים, כי זה לא תמיד נעים לנו, אז אנחנו הולכים למקום אחר, אנחנו הולכים לחפשים כל מיני ריגושים. אתמול בסדנה, הנה נזכרתי, מצאתי את עצמי, יפה. אתמול בסדנה עשינו, הושבנו את האנשים, נתנו להם להסתכל בעיניים אחד לשני. בסדר? וכל הם ישבו מול מישהו, ואז עצמו עיניים, מישהו מולם קם, התיישב מישהו חדש. בסדר? סך הכל הסתכלו בעיניים של אנשים, חלקם בכלל לא אנשים שכאילו לכאורה מעניינים אותם, בצ'אט שופ הם לא רואים אותם ממטר. כן? הסתכלו להם בעיניים, שתי דקות, זה עוד פעם שתי דקות, אתה רואה עם הזמן, כולם יהיו רגועים כאלה, שקטים כאלה. לגמרי ברגע, חווים את עצמם מלא, אקסייטמנט מאוד גבוה, אבל אל תגידו התאהבו, כן? לא, פשוט פגשו אנשים אחרים באמת לשנייה, זה הכל. אז אנחנו לא מספיק פוגשים את החיים, למה אנחנו לא עושים גם את זה? כי מפחיד אנשים אחרים, שזה בסטרקצ'ר שלי, אז בסדר, זה מוגן, אבל אם עכשיו תתחיל לסתכל בעיניים פה בצ'אי שוב, אני לא יודע איפה תגמור, נכון? לכאורה, זה החשש. אז בין סתם באיזה אוהל, אבל כאילו, כן? זה החשש, אז אנחנו לא רוצים. ואז אנחנו מתקרבים, אז וואו, יש קצת מגוד של לעשות שום דבר. לא צריך לחפש אקשן, נכון? כל מיני שאנחנו רוצים אקשן. בגלל שאנחנו כהים, יש משהו כאב. ומה אנחנו עושים? אנחנו רוצים לפתוח. לעשות משהו יותר נוכח עם כל מה שיש לנו, ואז פתאום נחווה את החיים יותר. אז אחד הדוגמאות, התרגילים שאני עושה, תכף נתרגל גם משהו קטן. אני הולך לשיננית, שבוע שעבר הייתי. שיננית בעיניי זה דוגמה נהדרת. אבל השיננית זה כאילו לא נעים. חוץ מישואל, צצדות, זה לא ממש נעים. אז זה גם מפחיד, כי היא יכולה להגיד לך, בוא נעשן הזאת, חלק לדוקטור גולדשטיין, או יעקב חשטיין שיניים, לשתור לך את זה 20,000 שקל. זה גם מפחיד, גם מבחינה הזאת. וגם יש לה כל מיני מכשירים, לא נעימים, נכון? יש את ואז יש את הדוקרים האלה, חופרים, נכון? זה לא נעים. אז מה אנחנו עושים כשאנחנו על הכיסא של השיננים? אנחנו עושים ככה, נכון? אנחנו מתקבצים. ההתקבצות הזאת, היא באה כאילו להגן, אנחנו לא רוצים לחוש את הפחד, את הלא נעים, אנחנו כאילו רוצים להגן, אנחנו סוגרים למשהו, נכון? ואז בעצם אנחנו סוגרים את עצמנו להכל. זה השריון, אנחנו מעלים את זה שריון, דרך אגב, הוא לא עוזר כל כך, ואנחנו מעלים שריון וסוגרים. אז אני, כשאני אצא לשיננית, אני מציע לכולכם, אני פותח, אני פותח עוד. אני מרגיש כאב, עוד יותר, בואי, התעלה לי בפה, קדימה. מפקיר את עצמי לשני, לא משנה שהיא גם אוהבת אותי, בכלל טובתנו, כן? אבל אני מפקיר את עצמי, כל מה שאני מרגיש סגירה, אני פותח. הנה, בוא נרגיש את הכאב, ונשאר פה, לא חולם על שולמית שיצאתי איתה, לא, אלא חש לגמרי עם הכאב, עם האי-נוחות, עם הפחדים, נשאר שם ופותח ופותח ופותח. עכשיו למה? מה זה טוב? מה עשינו? כי כשאני יוצא מהשיננית,
העולם נראה לי מאוד יפה. אני עולה לאופנוע, צבעים. 12 צהריים חוממים, מרגיש לי נעים. אני רואה צבעים, כאילו אכלתי סמים. אבל זה לא במקרה. אתם שאני מזה אומר, זה לא במקרה. זה בגלל שעשיתי את העבודה של הפתיחה הזאת, הרשיתי ללא נעים להיות נוכח, פתחתי, עכשיו אני פתוח, אני פתוח, אז הכל יותר נוגע בי. אוקיי? אז זה העבודה שאנחנו רוצים לעשות. אז אוקיי, אז בואו נעשה תרגיל קטן, כדי קצת חמם אתכם, ואנחנו נעשה עוד כמה דברים, ובואו נעשה תרגיל קטן. כן, שאלה. יפה, אז קודם כל זה התרגיל שנעשה עכשיו, אני אבוא יחריב לך ואת לא סתם, השאלה היא שאלה טובה מאוד, מה שאנחנו אומרים מסתובב אל, אנחנו קוראים לזה במיינדפולנס.